ערב טוב לכם הערב בערב ערב. תיעוד של צלם פלסטיני חושף את שאירע הלילה בקלנדיה, שם נהרג צעיר פלסטיני מירי כוחות הביטחון. בצל טוענים מדובר באירוע אלים של יידוי אבנים לעבר הכוחות והפעלת מטענים, נביא את שתי הגרסאות. האם נרקמת עסקה לחילופי שבויים, מסגרתה יוחזרו גופות תדר גולדין ואורון שאול? הבוקר התפרסמה ידיעה שכזו ממקורות פלסטינים, אחר כך היא הוכחשה. שמחה גולדין משוכנעה כל ספין. נתניהו, מזה 4 שנים ו-8 חודשים, ראש ממשלה, הוא גם שר הביטחון, והוא לא עושה את מה שצריך לעשות כדי להביא את החיילים משדה הקרב. עוד שבוע לבחירות נהיה עם הסקר האחרון שעליו עובדים בשעה הזו אצלנו בכאן 11. נתניהו מנסה להרוויח עוד נקודות בזירה המדינית. ביום חמישי ייפגש שוב עם הנשיא פוטין. האם מועדוני החשפנות עומדים להיעלם מהנוף התל אביבי? ובכלל, פרקליט המדינה שי ניצן הודיע היום שריקוד הלאפ דנס במועדוני החשפנות ייחשב מעשה זנות. מעתה והלאה ניתן יהיה להעמיד בגינו לדין את בעלי המועדון. ואלה כבר זוכי פרס ישראל למפעל חיים, בני הזוג מירי וחיים ארנטל, מייסדי עמותת זיכרון מנחם שמטפלת בילדים חולי סרטן. היום הם התבשרו על הזכייה. אנחנו מחנכים דורות של צעירות וצעירים לנתינה, לאהבת הזולת, לבוא ולתת לכולם ולא לקטלג אנשים. וגם ג'סטין טרודו, הוא ידוע באהבה שלו לגרביים, הוא מקבל אתמול במתנה זוג גרבי בוטיק ישראליים מהנשיא ריבלין שמבקר בימים אלו בקנדה. העיצוב בהשראת שכונה ירושלמית, כנראה נחלאות, נהיה עם המעצבת. לקחתי איזו תמונה של השכונה שגדלתי בה וקצת שיחקתי עם הבתים שם, יצרתי איזה מין פאטרן כזה. ערב ערב אנחנו מתחילים. שלום, ערב טוב לכם, אחר הצהריים טובים. אנחנו פותחים בתקרית, תקרית הירי הלילה במחנה הפליטים קלנדיה, שם נורא ונהרג צעיר פלסטיני, מהלך עימותים עם כוחות צה"ל. תיעוד של צלם פלסטיני חושף את הרגעים, מיד לאחר התקרית. ככה זה נראה ונשמע. שלום לכתבנו צבא, משה שטיימץ, כתבתנו עיני פלסטין, נורית יוחנן. נורית, מה קרה שם הלילה? אז באמת תקרית די חריגה, צריך להגיד, במחנה הפליטים קלנדיה. לפי הצד הפלסטיני, כוח נכנס כדי לבצע איזשהו מעצר, התפתח שם איזשהו יידוי אבנים, ובסופו של דבר, כתוצאה מהעימות הזה, נהרג פלסטיני אחד, בן 23, מוחמד אדואן שמו. צריך להגיד, אנחנו כבר מבינים שכנראה היה לו איזשהו חלק באותה עימות שהתפתח שם. אנחנו מביאים היום בעצם תיעוד חדש שלא פורסם, כמה דקות ממש אחרי שהוא נורה. בואו נשמע את הדברים. حاله اعدام مباشره بشارع المطار الان اطلاق النار على شاب من مسافه صفر وهو الان ممدد على الارض. לפי הטענה, מה היה שם בין אותו צעיר לבין הכוחות? אז באמת, אנחנו שוחחנו היום עם מי שצילם את אותם סרטונים שראינו, זה קרה ממש מתחת לבית שלו, הוא תושב המקום, והוא בעצם מסביר, הוא כן השתתף ביידוי אבנים, אבל ברגע שהחיילים פתחו באש, נוצרה שם איזושהי מאומה, במקום לברוח לכיוון השני היה שם חושך, כמו שרואים גם בסרטון, הוא ברח לכיוונם, ולכן זה היה בעצם ירי בשוגג, החיילים חשבו שהוא בא לתקוף אותם, הנה דברים שהוא אמר לנו. והבחור הצעיר הזה מסכים, מההלם ברח, פצע בכיוון הלא נכון, ברח כיוון החיילים. ירו עליו, חסלו אותו על מקום, פתחו טק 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 עד שנפל על רצפה ולא עזרו לו. צריך להסביר, ואולי נראה שוב את התמונות. שכונה מאוד חשוכה, לא נראה נכון. שיש שם איזושהי תורת רחוב. אותו אחד נבהל, לא נבהל, ברח או לא ברח, החיילים שבאו לקראתו חשבו שהוא מסתער עליהם. לא יודעים מה יש לו ביד או מה אין לו ביד. כן, חשבו שהוא מסתער עליהם במקום לברוח, ובאמת ירו בו ופתחו שם, כמו שאנחנו שמענו בסרטון, באש מאוד חזקה, כמעט לא היה לו סיכוי לצאת מזה בחיים, והוא באמת נשאר שם דקות ארוכות, בגלל שהכוח עדיין היה במקום, ורק אחרי 20 דקות בעצם, עם יציאת הכוחות, פינו אותו, הוא מת
כמובן די כצפוי מת מפצעיו כמה שעות לאחר מכן. חשוב להגיד, בגלל עוצמת הירי באמת נפצעו שם עוד 5 בני אדם, אבל זה באמת מה שאנחנו מבינים מהצד הפלסטיני. משה ממרי בצבא. אז אין ויכוח על זה שאותו צעיר מתקרב לעבר הכוחות. הפלסטינים, כמו שאמרנו מנורית, טוענים שהוא ניבל. החיילים שהיו שם לפי התחקיר הראשוני... אין גם ויכוח שהוא לא היה חמוש, לא מצאו עליו... אני לא יודע להגיד לך גרסה הצעה לזה, אבל לא שמענו שהוא היה חמוש לחילופין. זה מתחיל, כמו שהזכירה נורית, במבצע מעצרים, מבצע שמנהל הצבא יחד עם כוחות מג"ב ומשטרה בכלל בכפר עקב, סמוך לקלנדיה, ואז מתפתחת הפרת סדר, שזה גם דבר די שגרתי שאנחנו רואים במעצרים כאלה. גורמים בצבא אומרים לנו הפרת סדר אלימה מאוד, יש שם מטענים, יש שם סלעים ואבנים לעבר הכוח, והגרסה פה מתחברת, אותו צעיר מתקרב לעבר הכוח, החיילים ככל הנראה חוששים שהוא מתכוון לפגע בהם בדרך כזו או אחרת. מתקרב בריצה, לא... מתקרב בריצה, ולכן פותחים לעברו בירי. בצבא כבר בבוקר אומרים שהאירוע יתוחקר. בדרך כלל אנחנו רגילים לראות שהמשטרה הצבאית, החוקרת, פותחת בחקירה באירועים כאלו. בינתיים אנחנו עוד לא יודעים על חקירה שהתחילה, אבל לא נופתע אם בשעות הקרובות נתעדכן על כך. תודה רבה לשניכם. תודה. חודש אחרי ביקור ברוסיה, פגישה עם ולדימיר פוטין, והחמישה ימים לפני הבחירות, בנימין נתניהו עומד לחזור למוסקבה, לפגישה נוספת עם הנשיא הרוסי. עד כמה הביקור הזה יהיה לו אופי ביטחוני, כמה הוא יהיה מושפע מהבחירות שבוע אחר כך, והשבוע שאחרי, עוד נראה. שלום לך, דובר המדיני עמיחי שטיין. שלום דובי. מה לא הספיק נתניהו לדבר עם הנשיא פוטין, שאנחנו זוכרים, רק לפני חודש הייתה פגישה. אז קודם כל צריך להגיד שכל אירוע מדיני שקורה בתקופת בחירות קשור או בצורה מסוימת בסופו של דבר מתחבר איכשהו למה שנעשה בארץ מבחינה פוליטית, אבל צריך להגיד שכל הנושא הזה של מערכת היחסים עם רוסיה בתקופה האחרונה בעצם מושפע מכל האירועים שדווקא קורים בסוריה. באמת 5 ימים לפני הבחירות ראש הממשלה נתניהו יעלה על מטוס, ייסע למוסקבה. בקרמלין אומרים שמדובר בפגישת עבודה קצרה, מה שנקרא, לתחזוק היחסים, מה שנקרא, לבדוק שהשעונים של השניים מכוונים. זה הגדרת הקרמלין הרשמית. סביר להניח שהנושא המרכזי זה כמובן הנוכחות האיראנית בסוריה. וצריך לזכור, אם נלך קצת אחורה, אנחנו זוכרים תקופה ארוכה, השניים לא נפגשו אחרי הפלת המטוס הרוסי באוקטובר, אבל בחודש שעבר, כמו שאמרת, הייתה להם פגישה. גם ביום חמישי תהיה פגישה, ולפני שבוע, בתחילת השבוע, סליחה, התקיפה המיוחסת לישראל, הקרמלין שתק בעניין, לא הייתה תגובה, לא היה איזה גינוי מסוים. אז ככל הנראה מהבחינה הזאת, התאומים פועלים כבשגרה, אבל סביר להניח שוב, אנחנו לא יודעים עד כמה זה דרמטי, אם זה דרמטי או שזה בסך הכל כמו שהקרמלין אומר תחזוק שעונים, אבל כאמור ראש הממשלה נוסע שוב למוסקבה ממש רגע לפני שהוא ייסע לקלפי. כן, אז אנחנו יודעים שנתניהו ככה שיבץ על עצמו פעילות מדינית ענפה בחודש שמתקרב לבחירות, שכוללת גם קבלת מתנות יפות בארצות הברית, את ההכרה על הגולן, ההגעה של בולסונארו לישראל, הקמת משרד מסחרי, נציגות מסחרית של ברזיל בירושלים. אנחנו לא מצפים לאיזה מתנה מהרוסים, נכון? אולי עצם הפגישה היא סוג של בונבון. קודם כל, אצל הרוסים אין מתנות חינם, אבל אם אתה מחפש מתנות, רק תזכור לפני כמה ימים ביקורת מאוד חריפה מרוסיה על ההכרה האמריקנית בגולן. שוב, בקרמלין לא מדברים כרגע על בחירות. היה היום דיווח אפילו בסוכנות הידיעות הרוסית שמאוד מקורבת לקרמלין על כך שהשניים הולכים אולי לנסות להפוך למסמך את כל ההבנות שהושגו בזמנו ב-2015 בכל הנוגע למעורבות הישראלית בתקיפות בסוריה. אנחנו זוכרים שהיה גם ביקורת מסוימת בקרמלין השבוע, אמרו שהם הייתה טענה מצד גורם במשרד ראש הממשלה על כך ראש הממשלה בפגישה הקודמת הציע לפוטין איזו יוזמה להסדר באזור מבחינת סוריה. הקרמלין אמר לא היו דברים מעולם. אז שוב, בסך הכל אולי זה תהיה מה שנקרא מפגש של תחזוק היחסים, של לבדוק שהכל בסדר, אבל כאמור אנחנו לא נדע לפחות כנראה עד לפגישה ואולי גם אחריה. חשיבות הפגישה בעצם קיומה ואולי מעבר לכך. תודה רבה מיכאל שטיין. זה נכון. תודה רבה. נצא עכשיו להפסקה קצרה ואחריה נהיה עם אזהרה חדשה שמתפרסמת היום לציבור הצרכנים, מזהירה משימוש בבימבה ג'וק. הבימבה ג'וק, אותו סוג של רכב לילדים שנמצא כמעט בכל בית.
וגם נהיה עם ההחלטה של פרקליט המדינה שי ניצן, ריקוד לאפ דנס במועדון חשפנות ייחשב למעשה זנות ואפשר יהיה להעמיד עליו לדין את בעלי המועדון. האם זה סוף סוף ישים את הפלומבה והמנעול על המועדונים המגונים האלה? נקווה מאוד שכן, נבדוק. הפסקה מיד חוזר. הערב במרדף, ארבעה מתמודדים, תוססים ומלאי תקווה, ינסו לשתף פעולה כדי לנצח את הצ'ייסר. האם התקווה שלהם תתגשם? בואו לגלות מיד אחרי החדשות. מצד אחד הוא אומר שהוא רוצה שלום, מצד שני הוא מדבר על שלמות המולדת. זה הירים של איתו אנחנו עושים. תפסיק עם השנאה שלך. שהוא איבד שליטה על מה שקורה פה. ימי בגין, סדרה בשלושה חלקים. מחר, אחרי חדשות הערב. תעשו אחת ועוד אחת. כאן 11. שתי דקות לשמונה, תעשו אחת ועוד אחת, כאן 11. התוכנית בחסות קבוצת ברק, שוחחי שמש ופרגולות חשמליות מאלומיניום, כוכבית 9194. פנסיה זה לא אופנה, פנסיה זה מגדל. דיבני סנטר, המרכז לעיצוב כל הבית. ערב, חזרנו, אתמול נכנס לתוקף עדכון המיסוי הירוק על כלי רכב חדשים, והמכוניות הקטנות והזולות והירוקות בדרך כלל צפויות להתייקר במאות עד אלפי שקלים. איתנו דפנה הראל כפיר, בעלת אתר הצרכנות פואנטה. שלום דפנה. היי. אבל אנחנו רוצים להתחיל עם הידיעה המרעישה שבה, שאותה הזכרנו קודם, הבימבה ג'וק. אם מדברים על רכבים, אתה אומר כלי רכב, אז זה... עם קטנים, אז נתחיל מהקטנים. נתחיל מהקטנטנים. מה קורה עם הבימבה ג'וק? אז בימבה ג'וק מסתבר, קודם כל מדובר בצעצוע, אנחנו צוחקים, אבל באמת מדובר בצעצוע שנמצא בהרבה מאוד בתים, ומשרד הכלכלה מעדכן, אנחנו יכולים מיד לראות, משרד הכלכלה מעדכן שיש חלק מהדגמים שיש בהם סכנה בטיחותית. לא כולם, הבנתי שיש עשרות דגמי בימבה בשוק. יש הרבה מאוד דגמים. אנחנו מדברים על דגם שמיובא לארץ על ידי חברת Ice Toys, מיוצר על ידי חברה סינית. אפשר לראות גם באתר של משרד הכלכלה ממש את שם, את הברקוד שאליו אנחנו מתכוונים. הוא התחיל להיות משווק ב-2018 בכמה וכמה צבעים. אז הדוגמה שאנחנו רואים פה בצבע אדום היא לא היחידה. והסכנה שמדובר בה היא בעצם למעשה שתי סכנות. אחת, שהחומרים שממנו עשוי הכלי רכב המתוחכם הזה, הפלסטיק הזה, עלוי לפלוט כימיקלים מסוכנים ברמה שהיא חורגת מהמותר לילדים. כבר לא טוב. וכבר לא טוב. והדבר השני, שהוא לא מספיק חזק ועלול לקרוס. אז מכל הכיוונים, גם מבחינת הפלסטיק, גם מבחינת היציבות שלו, וילדים מכניסים הכל לפה, נכון? יש חשש שגם בימבה ג'וק ייכנס איכשהו. העניין שמגע ממושך עם הכימיקלים האלה הוא לא בריא. וגם, שוב, העניין שפשוט עלול להתמוטט, לקרוס, אז ההמלצה היא לבדוק את ה... המלצה או איסור על החנויות למכור את הדבר הזה? אסור. קודם כל, לצרכנים שזה אצלם בבית, ההמלצה היא להפסיק להשתמש מיד ולהגיע לקבל החזר כספי. ומי שעוד הולך לקנות, שיסתכל היטב מה הוא קונה. ריקול לבימבה ג'וק, אפשר לומר. אפשר לומר. מה קורה עם המיסוי הירוק, איך זה משפיע עלינו? אז זה באמת משפיע על הרבה מאוד צרכנים, ישפיע על הרבה מאוד צרכנים. אנחנו מדברים, מהו המיסוי הירוק? אנשים ששומעים מיסוי ירוק, או שהם חושבים שזה לא קשור אליהם, או שהם נבהלים. אנחנו נסביר בשתי מילים. הרעיון היה להיטיב עם צרכנים שיקנו רכבים פחות מזהמים, כלי רכב פחות מזהמים. מדובר בכמה וכמה דרגות של הנחות. אנחנו נזכיר פה לצופים שאנחנו משלמים היום בישראל מס קנייה של 83% על מכוניות חדשות, והמדינה אמרה, אוקיי, אנחנו נפחית את
המס הזה למי שיקנה רכב פחות מזהם. אבל באירופה שינו את התקינה, וכל מיני רכבים שהיו, כלי רכב שהיו נחשבו פחות מזוהמים ומזהמים, ולמשל דורגו בדרגה 2, בעקבות העדכון הזה מדרדרים לדרגה 3 ודרגה 4, מה שאומר שהמחיר שלהם לצרכן עולה ועולה משמעותית. לא בגלל שום דבר שעשה שר התחבורה או שר האוצר, אלא בגלל שהאירופאים משחקים עם הקטגוריות. כן, מה שהוגדר מזהם, פחות מזהם, עכשיו מוגדר קצת יותר מזהם. תראה, כמובן שאפשר היה לשחק במדרגות, בדירוג. לא עדכנו את הדירוג בהתאם לתקינה. ולכן מה שקרה זה שמכוניות כמו, אפילו מאוד נפוצות, כמו קיה פיקנטו, אנחנו מדברים על יונדאי i10, מכוניות שהרבה מאוד ישראלים קונים, מתייקרות. אנחנו מדברים גם על דגמים היברידיים שנחשבים ירוקים, נחשבו עד עכשיו ירוקים, ולכן יותר זולים. חלק מדגמי טויוטה התייקרו. לא מדובר בכמה מאות שקלים, מדובר באלפי שקלים. אולי הזדמנות לעבור לתחבורה ציבורית, למי שיכול כמובן, לא כולם יכולים. אז זאת הבעיה. אני מאוד מאוד בעד, לכאורה, באמת להפסיק לצמצם צריכה של מכוניות חדשות, אבל מה יעשו פה אזרחי ישראל שהתחבורה הציבורית כל כך גרועה? קראנו בדוח מבקר המדינה. נכון, ואין אפילו תחבורה ציבורית בשבת. זאת אומרת, אם רוצים לצמצם צריכה של קנייה של מכוניות חדשות, צריך לתת מענה אחר. נו, משהו במקום. תודה רבה, דפנה. תודה. נזכיר לכם שערב ערב בכל יום, מ-4:30 עד 5:30, מיד אחרינו תשדירי התעמולה, למי שאוהב, וב-6:15 העולם היום עם מואב ורדי. מה אצלכם? הערב מואב. היי דובי, הערב בעולם היום נספר על איך רואים בעולם הערבי את מערכת הבחירות שלנו, במה מתמקד הסיקור שם, והאם יש להם מועמד מועדף. וגם, הרשויות באמסטרדם החליטו לצמצם 1,500 מקומות חנייה כל שנה בשש השנים הבאות, כדי לפנות מקום לאופניים ולהולכי רגל. אנחנו נברר האם העתיד האורבני שלנו יהיה בלי רכבים בכל הערים הגדולות. העולם היום 6:15, אנחנו מתחילים. אמן, אמן. תודה רבה, מואב. כעת לארצות הברית, סגן נשיא ארצות הברית לשעבר, הוא מי שמתמודד על המועמדות הדמוקרטית לנשיאות, ג'ו ביידן, הגבוה עם השיער הלבן, הוא מסתבך והולך. אחרי שאישה ראשונה טענה נגדו שריחרח את שערה בניגוד לרצונה, כעת אישה אחרת טוענת, ביידן חיכך את אפו באפי. לא רציתי את זה. שלום לשליחנו בוושינגטון, נתן גוטמן. זה מה שהאמריקאים עושים דובי. כשהם פוגשים אחד השני, מחככים את הפעם באפו של ה... כבר באלסקה, אני מבין, מזמן. כן, פעם היה נהוג לכנות את זה נשיקה אסקימוסית, למרות שאין שום קשר בין זה לבין ההתנהגות של האסקימואים. אבל כן, ג'ו ביידן, זה מה שהוא בחר לעשות עם אותה אישה במהלך קמפיין, וזה מצטרף לשורה ארוכה, הולכת ומתארכת של נשים, וגם חלק מזה מקרים מתועדים במצלמות, כי בסך הכל הוא איש שנמצא בעין המצלמה כבר 40 שנה כמעט, של התנהגות שלו שכוללת הרבה מאוד נגיעות. וכאן נכנסת השאלה, במה בדיוק מדובר? האם זה פשוט אנקל ג'ו, הדוד ג'ו, שכולם מכירים ואוהבים, שיודע לדבר עם אנשים, שאוהב להתקרב לאנשים, הנה, אנחנו רואים למשל עכשיו. ממש נוגע, אבל אתה יודע, עד לא מזמן היו קוראים לדבר הזה נגיעה הבאית, כנראה שהסטנדרטים קצת השתנו. בדיוק, הסטנדרטים השתנו, אנחנו נמצאים בתקופת המיטו, אמריקה פחות סלחנית כלפי נגיעות לא רצוניות, ונדגיש, גם אנשים שמתלוננות על כך אומרות, אנחנו לא חושבים שהיה בזה משהו מיני בהתנהגות שלו, אבל אנחנו חושבות שהיה בזה משהו מטריד, שהייתה בזה חדירה לפרטיות שלנו, למרחב שלנו, מבלי שאנחנו נסכים לכך. בואו נשמע את המתלוננת החדשה, אמי לפוס ממדינת קונטיקט, מספרת על מה שהיה לה. I was pretty grossed out by his statement. I was actually more offended by his statement than what he did, because I feel like that is A, not accepting any responsibility. B, we all know it, that he does that. זו אותה אחת שטוענת שהוא חיכך את הפה באפו. חיכך את הפו. או את הפו באפה. לקחת את הפי באפך. ואיך הוא באמת מתמודד עם העניין הזה? ומה שג'ו ביידן אומר אגב, כן, מה שביידן אומר, זה אומר, תראו, אני לא מודע לנושא הזה שאתם מדברים עליו. נכון שאני אדם חם ומתקרב לאנשים, אבל מעולם לא חשבתי שזה פוגע בנשים האלה שאני נוגע בהם, או מלטף את שערן, או מעשה את כתפיהן. הוא לא ראה את זה בצורה בעייתית. הוא אומר, עכשיו שאני יודע מזה, אני אהיה מודע לזה ואני אקשיב לנשים האלה. אבל השאלה היא, האם אחרי הדברים האלה, יש לו עדיין קריירה פוליטית? האם הוא עדיין יכול להצטרף למרות בתור מי שעדיין נזכיר? מכיר בסקרים, לא בטוח. הוא המועמד המוביל בצד הדמוקרטי. טוב, האם עד היום אמרנו פשוט תשימו את הידיים בכיסים, מה נעשה עם האף? יש לו אף גדול. פשוט תשמרו מרחק. הכי טוב, נתן גוטמן, תודה.
צעד גדול נוסף נעשה היום נגד מועדוני החשפנות, זה הקצה השני של העבירות המיניות. פרקליט המדינה שי ניצן הורה למשטרה ולפרקליטות שריקודי הלאפ דנס שנהוגים במועדונים האלה יחשבו מעשה זנות לכל דבר. ניתן יהיה בגינם להעמיד לדין את בעלי המועדונים. אנחנו רוצים לדבר עם עורכת הדין ניצן כהנה, מנהלת המטה למאבק בסחר בנשים ובזנות, שלוחמת נגד המועדונים האלה, ובהצלחה. שלום ניצן, קודם כל ברכות, בין היתר עבודה שלך, ההנחיה של הפרקליטות, נכון? של פרקליט המדינה. זו עבודה שלנו במטה שבעצם מתחילה לפני שנתיים וחצי, כשאנחנו עותרות נגד רישוי מועדון הפוסיקט, ומתחילה לדבר על מה באמת קורה במועדונים. מדברות על החדרים אחוריים, על השירותים המיניים, בעקבות זה מגיעה הנחיה ראשונה שאומרת שלא יהיה יותר רישוי למועדונים חדרים אחוריים, שזה מצוין, אבל ככל שיצרנו את העברור הזה, והתחלנו להשמיע את הקולות של האנשים עצמן, שאמרו לנו, זה לא מספיק החדרים האחוריים, בוא נדבר מה זה באמת מועדון חשפנות. נשים מתוך המועדונים שאמרו לנו, הלפדנס עצמו הוא מספיק פוגעני, הוא נורא. ואז אנחנו מסתכלות על החוק, בעצם על הפרשנות של בית המשפט למעשה זנות, ואומרות, נכון, זה אמור להיות מעשה זנות אסור. שמחתנו, מצטרף אלינו השר לביטחון פנים גלעד ארדן, וחברות הכנסת אליזה לוי ומיכל רוזין, והם נותנים רוח גבית למהלך הזה, שמוביל היום באמת את פרקליט המדינה להגיד, אוקיי, מספיק. לא רק שאסור שירותי מין מלאים, כמובן, במועדונים האלה, שבגללם עד היום אמרנו שבעלי המועדונים הם בעצם סרסורים, אלא גם הלפדנס עצמו, המגע המיני, המתמשך הזה, שהוא תמורת כסף כמובן, גם הוא מעכשיו אסור, ולכן יהיה אפשר להעמיד אותם. לא נהיה יותר מדי גרפי, אם מדובר באותו מגע שנעשה בבגדים, והוא מגע. תראה, זה גם לא ממש בגדים, כי צריך להגיד, מראש האנשים שלרוב מגיעות אחרי שהם רקדו, או כשהן מסתובבות, מסתובבות בחוטיני קטנטן, במין בגד ים, שגם יורד בדרך כלל החלק העליון, תוך כדי הלפדנס. אז מראש האקט הזה הוא כמעט בעירום. המגע יכול להגיע כמעט לכל חלקי הגוף של האישה, וזה הסיפור שם, זה מגע לצורך עוררות מינית, שוב לא נהיה גרפי, וכל היתר, וכל היתר, וכל היתר שלוש נקודות. אז פרקליט המדינה מורה לפרקליטות ולמשטרה, חברים, זה זנות, ניתן על זה להעמיד לדין את בעלי המועדונים, ויכול להיות שאם פגעת להם בכלכלה של המועדון הזה ובכיס, הבאת לחיסול המועדונים האלה, כי אולי ריקודים בבגד ים זה לא מספיק כלכלי כדי לפתוח מועדון. יש מצב? תראה, אנחנו לא שואלות את עצמנו את השאלה מה רווחי או לא רווחי לבעלי המועדונים. אנחנו שואלות איך מפסיקים דרדור של צעירות לזנות, וצריך להזכיר שהרבה צעירות, שאומנם באמת נכנסות כקטינות לזנות, מספרות על הרגע הרשמי שלהם בתעשייה, בכניסה למועדוני החשפנות. וזה הסיבה שאנחנו כל כך מתעקשות על זה. אז נכון, תהיה פגיעה כלכלית, אבל זה לא שכשהם הרוויחו את רוב הכסף מהזנות... אני אומר משהו אחר. קודם כל, טוב שתהיה פגיעה כלכלית, אבל זה כנראה לא נסגר באמצעים אחרים, כי אתם עובדות הרבה מאוד שנים, ועדיין יש פוסיקט פתוח, אז אם מתחילים למשוך את השטיח מכאן, ואת השטיח מכאן מתחת לבעלי המועדון, בסוף הם יישארו עם משהו שלא כדאי ולא כלכלי, ויסגרו את העניין וילכו הביתה, שזה טוב. זו בדיוק הייתה המוטיבציה שלנו גם בחוק לאיסור צריכת זנות. אמרנו, ככל שיהיה פחות ביקוש, נכון. לא יהיה כלכלי לדרדר נכון. עוד נשים לזנות. ככל שלא יהיה כסף במועדונים, ואגב שוב, עיקר הכסף היה עד עכשיו משירותי מין מלאים, מ-400 שקלים לשירותי מין במועדוני חשפנות. אני לא יודעת, אני יודעת שבעלי הפוסיקט עכשיו ככה מתחילים רוצים לערער לעליון, על זה ששוב החליטו שהם צריכים להיסגר בבית משפט מחוזי, ואמרו, אבל עיקר הכסף שלנו מהלפדנס, איך תאסרו את הלפדנס? אז נזכיר להם ש-2019, ועד עכשיו עיקר הכסף שלהם היה מחדרים אחוריים, ולא נראה לי שהם חשבו שאת השירותי מין יאפשרו להם במשטרה. אז כן, גם את הלפדנס מעכשיו לא יאפשרו. להם. שלא יערערו, אלא שיהרהרו במה שהם עושים, והאם הם היו רוצים שבנותיהן יגיעו לאותו מקום, ויכול להיות שזה מה שיכניס מחשבות שניות. תודה רבה, ניצן כהנה. תודה רבה. טוב מאוד, ברכות. בחירות 2019, עוד שבוע בדיוק, ביום חמישי נפרסם סקר האחרון, ואיתנו מנכ"ל חברת הסקרים קנטר ישראל, שיהיה איתנו ביום הבחירות, דודי חסיד. שלום דודי. שלום רב. אנחנו מדברים יומיים לפני הסקר האחרון שכאן 11 לפחות עומדת להציג לפני הבחירות. ביום חמישי במהדורה המרכזית. מכיוון שביום שישי כבר, זה היום האחרון, כבר אי אפשר יהיה אחרי יום שישי להציג סקרים. נו, גלה לנו. מה בסקר של יום חמישי? הסקר של יום חמישי עדיין בעבודה, אנחנו עדיין תשאלים ככה שקשה לומר. סך הכל אני חושב שהמגמה שראינו בשבוע האחרון ממשיכה, התחזקות קלה של גוש הימין.
אבל אנחנו נחכה ליום חמישי כדי לתת תוצאות שלמות. בוא נדבר פלוס מינוס. זה שכחול לבן מובילה על הליכוד באיזה 2-3 מנדטים, לפעמים 4, זה שריר וקיים. עדיין נתון נתון להוכחה ביום חמישי. אנחנו צריכים עדיין לראות, כן. עדיין צריכים לראות איך יעבור השבוע הזה בדיוק. זה שגוש הימין גדול בסביבות 4 מנדטים מהגוש הלא ימין, גם את זה רואים. כרגע זה נראה תוצאה יציבה, בהחלט, כן. תמיד מדברים על קולות הצפים. בעצם הצפים המעניינים זה לא בין הבית היהודי לבין איחוד מפלגות הימין, זה בין הגושים, בעצם בין כחול לבן לבין הליכוד. כמה קולות עדיין צפים בסדק הצר הזה שבין שני המפלגות? יחסית מעט מאוד קולות. אנחנו מדברים על סדר גודל של 1.5% בערך מהקולות. מעט מאוד, כלומר אנשים כבר החליטו לאיזה כיוון הם הולכים. כן, לפחות ברמת הגוש. ההתלבטויות המשמעותיות הן עדיין נמצאות בתוך הגושים. יש די הרבה אנשים שמתלבטים בין כחול לבן לבין העבודה, ויחסית הרבה אנשים שמתלבטים בין הליכוד או לימין החדש, או לאיחוד מפלגות הימין. תסכים איתי שאחרי כל השבועות המסויטים שעברנו, מערכת הבחירות הזו יותר מתמיד היא על השאלה כן ביבי או לא ביבי. זה נכון לומר? בעיניי כן. אני חושב שבדקנו את זה, וגם בשאלות ישירות, זו התשובה הנפוצה ביותר. על מה מערכת הבחירות באמת, האם היא נמצאת על תהליך השלום, האם היא נמצאת היא על מערכת המשפט. היא אישית מאוד, זה האם ימשיך או לא ימשיך. קודם כל אישית ואחר כך כל דבר אחר, בהחלט. כבר מעניין. ישנו פקטור אחד שהוא חדש לדעתי במערכת הבחירות הזו בהשוואה לאחרות, זה מספר הרשימות שאולי לא תעבורנה את אחוז החסימה, שהן ככה מתנדנדות למעלה ולמעלה, וזה יכול לשנות את כל התמונה. יש יותר כאלה כמובן בצד ימין של המפה מאשר בצד שמאל. בצד שמאל זה בעיקר מרץ, עבודה כבר קצת איזה 3-4 מנדטים מעל. עד כמה זה יכול להיות מהותי למניין המנדטים? זה יכול להיות מאוד מאוד מהותי. 2-3 מפלגות שלא עוברות את אחוז החסימה יכולות לשנות תוצאות בצורה די משמעותית, ברמת מה התחזית ולאן אנחנו מגיעים בסופו של דבר. איך אתם יכולים להכיל את העניין הזה ולהתחשב בו בהכנת הסקר? קשה מאוד, נכון? כי זה לפעמים עניין של מאות קולות, והלכו לפח כל קולות המפלגה. נכון, זה מאוד מאוד קשה. אני יכול להגיד שאנחנו מכירים את זה גם מהבחירות הקודמות, ב-2015, שבאמת קלנו הייתה בצורה מפלגה אחת כזאת. נכון, הייתה רק מפלגה אחת כזאת, אבל קלנו באמת בצורה טובה מאוד, הגענו ל-3%, והאמת היה 2.97, במקרה הזה של עוצמה לישראל אז, ואנחנו נראה מה יקרה הפעם. רציתי לדבר על מושג שככה צץ ועולה למרות הכל, למרות כל השנים שעברו, והוא מושג העדתיות בבחירות האלה. כלומר, אמור לי את עדתך, או לא עדתך, מאיפה סבך וסבתך הגיעו, ואומר לך איך אתה מצביע עדיין? ככה זה מתחלק? זה למען האמת די מדהים. אם בעבר היינו שואלים איכן נולדת או איכן אביך נולד, כן. ולפי זה מפענחים מיהו אשכנזי, מזרחי, ספרדי וכן הלאה. ויכולת אז לחזות את הבחירות, כי אם הוא מזרחי, אז הוא עבר את התסכול של העלייה וההתנסות של האשכנזים. נכון, ככל שהשנים עוברות, בעצם השאלות האלה הופכות להיות פחות ופחות משמעותיות, כי יש הרבה יותר זוגות מעורבים, והשאלה הזאת הופכת להיות כבר לא כל כך משמעותית. מה שעשינו אז במקום, שאלנו שאלה סובייקטיבית לחלוטין. איך אתה מגדיר את עצמך? לגמרי סובייקטיבי, האם אתה אשכנזי, ספרדי, מזרחי? יש גם אופציה להגיד אני מעורב, ויש אופציה להגיד אני לא מעוניין להגדיר את עצמי לפי ומרבית האנשים כן מגדירים את עצמם לפי ידע? וזה מדהים שכמעט 80% מהאוכלוסייה היהודית מוכנה להגדיר את עצמה. עדיין, למרות שזה מדובר כן, בדור שלישי. מוכנה להגדיר את עצמה, כן, או יותר מזה, מוכנה להגדיר את עצמה. ואז יש מתאם בין ליכוד, ימין, שמאל, מרח. זה בעצם אחד המתאמים המשמעותיים ביותר שיש, שאנחנו רואים. אם אנחנו מסתכלים על פרופיל המצביעים כמובן, ולא על הנבחרים, אנחנו רואים שבליכוד יש שני שליש ממי שמתכנן להצביע ליכוד, מגדיר את עצמו כספרדי או מזרחי, לעומת רק משהו פחות מ-20% שיש בכחול לבן. זה עוד גרוע יותר במפלגת העבודה, או במרץ, מהבחינה הזאת. העדה עדיין מושלת בכיפיים. בהחלט, זה מדהים. אוקיי. שורה תחתונה, נתניהו ממשיך להיות ראש ממשלה גם אחרי הבחירות. זה מה שאתה רוצה לומר לנו. אנחנו נצטרך לחכות כדי לתת תשובה לעניין הזה. אוקיי. נתון עוד טעון הוכחה ווידוי. תודה לך, דודי חסיד, מנכ"ל קנטר ישראל. תודה. הסדרה או לא הסדרה מול חמאס, במהלך היום נשמעו דרישות חדשות של ארגון הטרור מבנימין נתניהו כתנאי להפסקת שידורי שיגורי רקטות, בלונים ועפיפונים.
הסר את המיסוך מהטלפונים הסלולריים, בטל את העונשים שהוטלו על האסירים בזמן האחרון, וחדש את הביקורים בבתי הכלא הביטחוניים. איתנו כתב התחום הערבי רועי קייס. שלום רועי. שלום. הכל סביב בית הכלא הביטחוני. נכון, אין ספק. האסירים נכנסים בימה האחרונה לקלחת, והבוקר שמענו את איסמעיל הנייה, מנהיג חמאס, שהוא נפגש עם כותבים והוגי דעות בעזה שמקורבים לחמאס. הוא אומר שהם העבירו דרך המצרים שהיו אתמול ברצועה שלוש דרישות בהקשר של האסירים בבתי הכלא. הסרת המכשירים החוסמים את הקליטה הסלולרית, מה שמורה הרבה תסיסה בכלא. התחיל לפני שבועיים. נכון, בדיוק. ביטול העונשים שהוטלו על האסירים בזמן האחרון וחידוש הביקורים בבתי הכלא. ונגיד בהקשר הזה שבתחילת שבוע הבא מתוכננת שביתת רעב של אסירי חמאס. מדובר בלמעלה מ-1,000 אסירים, מקצתם אמורים גם אפילו לא לשתות. בחמאס רוצים מאוד לעורר את החזית הזאת בהקשר הזה, ונראה שיש פה יהיה אתגר לא פשוט גם לשירות בתי הסוהר בעניין הזה. ובחמאס כאמור פועלים בכמה חזיתות. אנחנו רואים, יש את החזית העזתית, יש את החזית של הגדה. הם תמיד מנסים באמת להעיר את החזית הזו גם של הגדה וגם את החזית של בתי הכלא. צריך לזכור שבתי הכלא זה המקום אולי היחיד שיש בו, אין בו הפרדה בין, כלומר, בין הגדה לבין עזה. כלומר, יש שם גם אסירים משם וגם המסירים מהאגדה. וכל הישג שהם משיגים, בהחלט, יצאו גדולים גם מול אגדה. והקשר הזה נגיד שהבוקר היה איזשהו דיווח בערוץ אל קוץ המקורב לחמאס, שיש כחלק מההבנות נחלת גם עסקת חילופי שבועים ונעדרים, ושזה יוכרע בשעות הקרובות. הייתה חשה גורפת גם של האחראי על הנושא בחמאס, שהוא הכיש את הדברים מכל וכל, ונראה שורה תחתונה יש או אין? נראה שאין. בסופו של דבר אנחנו כבר היינו שם, כלומר, היינו באמת בדיווחים האלה שיש התקדמות, ואז ראינו החשות. זה דיווחים שעולים מעת לעת, ולא נראה שיש התקדמות, לא נראה שכרגע נמצא על השולחן, בייחוד שאנחנו רואים שגם הנושא של ההקלות, הקלות תמורת רגיעה, לא ממש עדיין סגור. אוקיי, עוד מעט נדבר על שפע הדגים שהגיע לשוקי עזה בגלל הרחבת אזור הדייג, לראשונה מזה הרבה מאוד שנים. אבל ראשית נאמר שלום לשמחה גולדין, אביו של סגן הדר גולדין. שלום שמחה. שלום לך. איך עובר אליך היום הזה עם ההודעות הדי דרמטיות? בהתחלה אולי עסקה, אחר כך הכחשה של העסקה, ואיפה זה מוצא אותך? אנחנו רגילים לספינים האלה. אני מזכיר לכולם שהדר בידי החמאס מזה 4 שנים ו-8 חודשים, ומי ששלח אותו לשדה הקרב, ראש הממשלה נתניהו, לא מביא אותו משדה הקרב, כפי שמי שמוציא חיילים לקרב צריך לעשות. אתה לא מזכיר את שר הביטחון ואת הרמטכ"ל, כי אתה חושב שלא הם אלו שבסופו של דבר יחזירו את הדר הביתה? כמובן ששר הביטחון של צוק איתן בוגי יעלון והרמטכ"ל של צוק איתן גנץ, ששניהם עכשיו רצים לבחירות האלה, חייבים להגיד. אבל אני מזכיר לכולם שנתניהו מזה 4 שנים ו-8 חודשים, ראש ממשלה, הוא גם שר הביטחון, והוא לא עושה את מה צריך לעשות כדי להביא את החיילים משדה הקרב. תגיד, יכול להיות... הוא לא מתנה אולי, את אולי... מערכת היחסים שלו עם החמאס בשביל להביא אותם משדה הקרב. שמחה, אולי כן יש דברים בגו, וכן יש מסע ומתן על החזרת הבנים תמורת אולי שחרור מחבלים, אבל זו נוסחה שאתה התנגדת אליה מהרגע הראשון. אני לא יודע למה אתם נתפסים לשחרור מחבלים. ראש הממשלה עכשיו הולך לחתום עם החמאס, והולך לשלם לחמאס 40 מיליון דולר, והולך להרחיב את מרחב הדייג. כל דייג שיוצא מעזה יוצא באישור החמאס, ואתם מדברים על כל מיני שחרור מחבלים. ראש הממשלה חייב להתנות הסדרה או הסדר בראש ובראשונה בהבאת החיילים לכאן. זה הוא התחייב לנו בספטמבר האחרון, הוא הוציא על זה הצהרה, וזה כתוב ורשום, ויש על זה חותמת שמדינת ישראל. מזכיר לך, הסמל של המדינה נמצא על זה. ובכל מקרה, כל מה שראש הממשלה עושה בנושא החמאס ובנושא עזה, הוא צריך קודם לדרוש את החיילים. אני רוצה לשאול אותך, לא, למה הוא לא מככב, סליחה על הביטוי, למה הוא לא מככב במערכת הבחירות הזה? נושא ראוי לך, כמו הנושא אני הזה. אני אסביר לך בדיוק, הוא לא מכחב, כי כל מי שניגש עכשיו לבחירות, יש לו יד ורגל, הוא אשם בכך שהחיילים הופקרו בשדה הקרב, ו4.5 שנים לא הביאו אותם. לכן יש פה קשר של שתיקה וקשר של השתקה. אני מצפה מהעיתונאים שיעירו את זה, לא רק, זה לא רק תפקיד של המשפחה, כי זה קרה אצלי, זה יכול לקרוא אצל כל אחד אחר.
משפחת שליט התיישבה בכניסה לבית ראש הממשלה, לא עזבה במשך שנה או שנה וחצי. האם אתה לא מתוסכל במידה מסוימת שהעם לא איתכם, כמו שהיא הייתה עם משפחת שליט בזמנו? אנחנו לא משפחת שליט. אנחנו דורשים מראש הממשלה שיעשה את מה שהוא חייב לעשות כדי להביא חיילים חזרה משדה הקרב. ואת זה הוא לא עושה, במקום זה הוא נותן מתנות לחמאס. שמחה גולדין. וזה רע מאוד מה שקרה ביחס לצבא הגנה לישראל ולחיילים שנמצאים היום בגבול עזה. אני מזכיר לך, ישנם שם חיילים שגם הם וגם המשפחות שלהם שואלים את עצמם, אם יקרה להם משהו, האם צהל והאם ראש הממשלה הזה יביא אותם חזרה משדה הקרב. התשובה צריכה להיות, לפני כל דבר שהחמאס מקבל, שיביאו את החיילים. לא צריך בשביל זה שמשפחת גולדין תשב מול הפתח של ראש הממשלה. זה ממש לא תקין. שמחה גולדין, הלוואי שיחזרו לפני או אחרי הבחירות, ובלבד שזה יהיה במהרה. תודה רבה לך. אנחנו צריכים את שיתוף הפעולה שכל מי שחושב שחיילי צהל הם המרכיב הכי חשוב בביטחון, וזה לא רק קשור לעיתונאים, זה קשור לרבנים, זה קשור לכל מי שחושב שזה העניין, שיפתח את הפה עכשיו ויגיד את מה שצריך להגיד, ולא יסתתר מאחורי כל מיני אמרות וכל מיני דברים מורפלים, ויחכה עד אחרי הבחירות. אנחנו צריכים אתכם עכשיו בשבוע הזה. אמן. תודה, שמחה. תודה רבה. תודה לך. אנחנו, רואי, אליך עדיין עוד בית להסכמה עם חמאס, שכנראה כן מתגרבת, וזה הדגים, שוק הדגים בעזה גדל. נכון, אז בינתיים בסל ההקלות יש את הרחבת מרחב הדייג ל-15 מייל, שזה באמת מרחק C למה שראינו מלפני לא מעט שנים, ובאמת ביממה האחרונה אנחנו רואים את הדייגים שוב יוצאים כדי לדוג את הסחורות שלהם. צריך להבין שהענף הדייג הוא ענף התעסוקתי השני בחשיבותו בעזה, יש 3,000-4,000 דייגים שמפרנסים 40,000 משפחות, לכן זה מאוד חשוב. בוא נצפה בחלק מהדייגים שמספרים על תחושותיהם. אנחנו נכון בחר מפתוח כולייה, יעני. מוש 12 ו-15, נכון מפתוח 20 ואכתר من 20 ميل. افتح لي على طول لحدود 12 ميل ومسامحك في الباقي. اما انت عامل لي 6 و9 و12 و15 وانا مهندس. אמרת מפרנסים 40,000 משפחות, אבל מאכילים מאות אלפים. נכון, וצריך להגיד אבל בהקשר הזה שיש פה איזשהו דיסוננס, כי מצד אחד אז יש עכשיו הרבה מאוד סחורה, ומדווחים גם על דגים שלא נראו הרבה זמן בגלל שהמרחק, המרחב הורחב ל-15 מייל, אבל אין מזומנים בעזה, כלומר יש מצוקת מזומנים בעזה, כלומר אין מי שיקנה, ואת הדגים האלה אי אפשר לייצא לישראל, בישראל הם לא מיוצאים, כלומר אפשר למכור אותם רק לאנשים בעזה, ולכן יש פה בעיה, כנראה שמחכים להקלות הנוספות שהכספים ייכנסו. תודה רבה, רועי קייס, תודה. תודה. הפסקה ואחריה נהיה עם זוכי פרס ישראל הטריים, הודיעו להם היום. פרס על מפעל חיים, תרומה מיוחדת לחברה למדינה. חיים ומירי ארנטל, מייסדי עמותת זיכרון מנחם, לאחר מות בדם, מנחם. וגם נהיה עם המתנה שהעניק הנשיא ריבלין מהלך ביקור בקנדה לראש הממשלה טרודו, גרבי בוטיק ישראליים באווירה ירושלמית. נדבר עם המעצבת, הפסקה, תחזית, כבר חוזר. התחזית בחסות אפליקציית עסקים פלוס של דיסקונט, הפלוס שלכם בניהול חשבון העסק. אחסני תאורה מהירה את החג בקולקציית פסח מעוצבת וחגיגית. אפליקציית עסקים פלוס של דיסקונט, הפלוס שלכם בניהול חשבון העסק. אחסני תאורה מהירה את החג בקולקציית פסח מעוצבת וחגיגית. יחד בשילוב כוחות, יחד באחדות. מזכיר לישראלים שאנחנו משפחה. אין יותר ימין ושמאל, נו באמת, ברור שיש. וכולנו מתפרנסים מזה יופי יופי. לאן אתה שואף להגיע? ראש ממשלה או עד הסוף, כלא מעשייה? נראה הרבה יותר טוב. מה זה, הורדת איזה 4-5 מנדטים?
עשרה שקד, מה התוכניות שלך לסוף המדינה? עד כאן, מספיק ודי. עד כאן, עד הבחירות, הערב, 10:10, תעשו אחת ועוד אחת, כאן 11. מצד אחד הוא אומר שהוא רוצה שלום, מצד שני הוא מדבר על שלמות המולדת. זה היריב שנמתו אנחנו יושבים. תפסיק עם השנאה שלך. שהוא איבד שליטה על מה שקורה פה. ימי בגין, סדרה בשלושה חלקים. מחר, אחרי חדשות הערב. תעשו אחת ועוד אחת. כאן 11. התוכנית בחסות. בוים בוים מנדלבוים, בוים בוים מנדלבוים. מזרני מנדלבוי, שיהיה לכם לילה טוב. קורקומין ליקווי ג'ל של סופרב. משאיר אבקה לאחרים. מרגישים טוב שזה סופרב. פנסיה, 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 פנסיה. פנסיה. זה לא אופנה, פנסיה זה מגדל. גם לימניסטים, גם לשמאלניסטים, כמעט לכולם חסר מגנזיום. מגנזיום זה מגנוקס. ערב ערב חזרנו ביום העצמאות הקרוב. פרס ישראל למפעל חיים מעונק למייסדי עמותת זיכרון מנחם, בני הזוג מירי וחיים ארנטל, בזכות פעילות רבת שנים למען ילדים ונוער חולי סרטן. כך קיבלו בני הזוג את ההודעה המרגשת משר החינוך. אני רוצה לבשר לכם שאתם זכיתו בפרס ישראל לשנת תשע"ט. וואי, לא מאמינה. על ה... אני פשוט מתרגש נורא על, ועל, על המפעל חיים שלכם, שאתם בעיניי הדבר הכי מופלא שיש בעם ישראל. וואו. וואו. מרגש. מרגש מאוד מאוד. נאמר שלום למירי ולחיים ארנטל. שלום, צהריים טובים. שלום, שלום. ברכות חמות מכל הלב, זה מגיע לכם ביותר. תודה. אתה ממשיך לרגש אותנו אחרי כל ההתרגשות שהיה לנו בלשכת השר. ובכלל היה לנו מפגש מאוד מרגש, שהשר עצמו דמה והתרגש מאוד. ואנחנו איתו, הפתעה, נקראנו פתאום להגיע ללשכה, וקיבלנו בהלם ובהתרגשות רבה, ואנחנו מרגישים כשליחי ציבור של כל ה... מאות ואלפי מתנדבים של עכשיו ושל במשך השנים, שאנחנו השליחים שלהם לבוא ולקבל את ההכרה הממלכתית מעם ישראל, מדינת ישראל. בכיף גדול, בכיף גדול. לבוא ולהעריך את הדברים שכולם עושים. בכיף גדול. מירי, במקרה או שלא במקרה, היום זה יום המעשים הטובים, וזיכרון מנחם היא כולה מעשים טובים אחד-אחד. בוא נלך אחורה, הפרויקט המדהים הזה התחיל מתוך כאב, מתוך פטירה ופרידה מבנכם מנחם, נכון? שהיה בן 15 וחצי כשהוא נפטר. אכן, אכן. עוד שבועיים יש לו יום הזיכרון של 29 שנה של הפרידה ממנו. מנחם חלה בגיל שנה, והוא היה בן בכור שלנו. שאמרתי, תוך כדי הרחבנו את המשפחה לעוד חמישה ילדים נוספים בלי עין רע. וואו. נאבק קשה, 14 וחצי שנים, כשהייתה לנו הרבה סביבה תומכת, משפחה, חברים, ידידים, ולצערנו הרב, האורך זמן הזה שהמחלה ערכה, 14 וחצי שנה, לימדה אותנו הרבה, גם בטוב וגם ברע. ומהניסיון האישי שלנו החלטנו לתרום אותו לאחרים שעוברים את אותם הדברים פלוס מינוס מה שאנחנו עברנו. אתם יודעים, משפחה אחרת אולי הייתה מתכנסת בתוך היגון והעצב שלה, חושבת בעיקר על מצבה הטרגי, ולאו דווקא מתחילה בפרויקט הזה שאתם התחלתם. הייתה איזה נקודה שאמרתם, לא, אנחנו לא נכנסים למצב הזה של שקיעה בדכדוך? ברור שזה היה מההתחלה. אנחנו הקמנו את העמותה שלושה חודשים אחרי שמנחם נפטר, אחרי שכל החיים שלנו המשותפים היו בצל המחלה של מנחם. ואנחנו הבנו שאנחנו יכולים לעשות הרבה
מה שהרבה יודעים, אבל כולם בורחים מזה. אנחנו מלווים אלפי משפחות במשך ה-28-29 שנים הללו. בכל האספקטים, נכון? גם בנושאים הבריאותיים, ומי שלא יודע וצריך מידע, וגם לעטוף אותם גם ברגש וגם באמצעים ובתמיכה. מירי, אולי תוכלי לספר. כן. קבוצות תמיכה, הדרכה. אנחנו, חוץ מכל מה שאנחנו עושים למשפחות, אני חושב שיש ערך מוסף גדול שאנחנו מחנכים דורות של צעירות וצעירים לנתינה, לאהבת הזולת, לבוא ולתת לכולם, ולא לקטלג אנשים. אנחנו יכולים לתת לדתיים ולחילונים ולערבים וליהודים ולצ'רקסים ולכולם ולבדואים, ולתת את זה באהבה, ולתת את זה אמיתי. הכי מרגש, מירי, זה הפרויקטים שלכם לילדים עצמם. יכול להיות שגם לבוגרים, ובעיקר אנחנו רואים את החוויות שאתם מעבירים את הילדים החולים עצמם. אין סוף חוויות, אין סוף. אני שומעת את זה אין ספור פעמים, בלי זכרון מנחם לא היינו עוברים את התקופה הקשה הזאת, ואכן זו תקופה מאוד קשה, זה נוחת כרם ביום בהיר, והחיים עושים כזה מין הולד, ואנחנו נותנים להם את הכוח לעבור את זה. יש לנו מיזמים מדהימים, פרויקט, כל פעם פרויקט חדש, ידינו לא נטויה, אנחנו חולמים עוד על הרבה דברים שרוצים לעשות, ובדרך כלל החלומות מתגשמים. אתם יודעים, יום אחד, וזה בטח החלום שלכם, ימצאו תרופה לסרטן, לכל מחלות הסרטן, זה יהיה כמו גריפה. ואז מה תעשו? הלוואי. מה תעשו? הלוואי. מה תעשה עמותה? אנחנו נחייך כל הדרך, כי אנחנו יודעים איזה סבל עובר החולה, איזה סבל עוברים האחים שפתאום מאבדים את כל המשפחה, וכל הפוקוס הולך על ילד אחד, והם לא מבינים למה הם הולכים לאיבוד. אז הלוואי שנגיע ליום הזה שאתם תישארו מובטלים, אבל עד אז יש הרבה עבודה, וביום העצמאות גם מקבלים פרס ישראל על מפעל חיים. מירי וחיים, הרבה תודה שהצטרפתם אלינו, מייסדי עמותת זיכרון מנחם. תודה רבה לכם. תודה רבה. בחירות בעוד שבוע בדיוק, כל הזמן מתלוננים, זה בחירות בדיגיטל, לא בחירות בחוץ, לא ברחובות, לא בשווקים, אז יש לנו שוק בשבילכם, שוק התקווה, לשם אמור להגיע ממש בעוד דקות, ראש הממשלה בנימין נתניהו, שלום לכתבתנו מורן שיח שכניק, שם בשוק התקווה, מה קורה שם? כן, שלום. ביקור פתע, לא ידענו, ממש 10 דקות לפני השעה 4. קיבלנו הודעה, ראש הממשלה עומד להגיע לכאן לשוק התקווה, לביקור פתע, לסיור עם כל השוק. אנחנו הגענו לכאן ב-4:00, ראש הממשלה קצת מאחר, אבל השמורה אומרת שממש בדקות הקרובות הוא אמר, הוא אמור לצאת כאן מאחורינו ולהגיע לכאן לסיור. יואב גלנט כבר כאן, אמיר אוחנה כבר כאן, קיבלו אותם במחיאות כפיים, קריאות שמחה, אבל הציפייה האמיתית היא לראש הממשלה. איתנו חיים, פעיל של הליכוד, חיים ויצמן, אני פעיל על הכביש, זאת אומרת, מ-5 בבוקר אני בא עם מנענה בצומת איילון ואומר לכולם לבחור את הליכוד, אין אחר. וידעתם שהוא הולך להגיע לפה? כן, אמרו לי, זה בעיה בהפתעה, אני רצתי אליו. עכשיו אם הוא הגיע מפה, אמרו לנו שהוא יוצא מפה. אני יכול להגיד לכם שאני מברך אותו מעכשיו ועד עולם. והוא גם מבחר, לפי הזוהר הקדוש והתניא שאנחנו מתפללים, הוא מבחר. איך נערכתם פה לביקור? איך נערכנו פה? כן. כן, אבל זה שכונה אחד אחד אומר לשני. כשיצאתי מהבית במקרה אמרו לי הוא בא, אז אמרתי אני אקבל אותו. אקבל אותו ואני... סליחה, שנייה אחת. תן לדבר. בלי כעס, בלי כעס. אני מברך אותו כמו שברכו אבותינו אברהם, יצחק ויעקב. הוא יברך את ביבי בן נתניהו חווה, בן חווה, שאלוהים ייתן לו לעלות. והוא יקבל את זה. יאללה. חיים, כן, חיים. רגע! דו חיים, דבר, דו. חיים, תודה רבה לך. אין בעזמה, תראי. מצומת אולות יורדים למטה אלפי אנשים. ואלפי אנשים, אני אומר להם רק הליכוד, ואני עומד
אוקיי. עם פתקאות. אני מרגיש שאנחנו קצת כבר חוגים לתעמולה, אבל נודה לחיים ויצמן, ברכה מחיים ויצמן, זה לא מקבלים כל יום, תודה רבה לך, חיים. חיים, תודה, כן, חיים ויצמן בכבודו ובעצמו הגיע לכאן כדי להכין את כל השוק, להביא שלטים, להגיד ברוך הבא לראש הממשלה, מה שיקרה ממש ממש בדקות הספורות. אנחנו נקווה שעד שהתוכנית תיגמר כבר נוכל להביא, אולי אפילו בשידור חי, את ראש הממשלה בביקור כאן בשוק התקווה. תודה רבה למורן שכניק. 5 ימים אחרי שוך הקרבות בקרב על ראשות הממשלה, ייפתחו המשחקים האמיתיים על הכיסא החשוב באמת. הנה עוד טיזר ששחררה אתמול HBO לקראת חזרת העונה האחרונה של משחקי הכס. We must fight together now or die. Doesn't tire, doesn't stop. They're coming. שלום לשני נחשוני. שלום, שלום. אני צריכה לפתוח עם שאלה אליך, אבל. מהי? האם כבר השלמת בבינג' את כל הפרקים שחסרים לך? אני אלך מהסוף להתחלה. אוקיי, בסדר. כולם מחכים. נכון, זה ממש קורה עוד שבועיים, העונה האחרונה של משחקי הכס תנחת סוף סוף. עם מעטה סודיות מוחלט, שיש שוק של ספקולציות שקשורות בטריילרים ובטיזרים, נכון? מה אפשר ללמוד מהם? בכל טיזר שכזה, בכל טריילר שכזה, המעריצים, המושבעים, הצופים שרק מחכים כבר לראות משהו קורה, אז מחפשים את האימג' הקטן הזה שיגלה משהו מעלילה שעתידה לבוא. אז אנחנו כבר התרחקנו הרי מהספרים, הספרים נגמרו והכותבים המשיכו משם, אז אי אפשר באמת לדעת מה הולך לקרות. אז אחד הדברים שנגיד אנשים נורא מנסים לראות בטריילרים האלה שנפוצו אתמול כבר, זה האם על אחד הדרקונים רוכב ג'ון סנואו. יש לזה משמעות, כי זה קשור גם לגילוי על מי הוא באמת ג'ון סנואו. אני לא רוצה לעשות ספוילרים יותר מדי למי שלא מכיר, לא זוכר, עוד לא עשה את הריקאפ שלו לקראת העונה החדשה, אבל האם הוא באמת, האם הוא מגלש את הקשר המשפחתי שלו וכו' וכו'. אז זה אחד הדברים שכל הזמן אנשים מנסים לזהות, האם זהו ג'ון סנואו שרוכב על הדרקון. עדיין שעשו זומים, לא הצליחו. מה הבעיה? לא הצליחו. לא הצליחו לזהות לא את טוב, זה גם לא בזומים וגם באמצעים טכנולוגיים. אנחנו מדברים על 8 פרקים של שעה וחצי כל אחד, אני צודק, משהו ארוך במיוחד. אמרו שבמקור זה מה שהיה אמור להיות, שכל הפרקים יהיו פרקים מאוד מאוד ארוכים. כמו סרט קולנוע, פיצ'ר. כל אחד מהם. תראה, ההשקעה בהם היא מטורפת, והסצנות שם הן באמת אפיות, כמו סצנות קולנועיות, ולכן גם נותנים להם את הזמן, את התקציב, את התפורה, את כל מה שזה צריך להכיל. בפועל, לא כל הפרקים יהיו של שעה וחצי, אבל יהיו בעונה המקוצרת הזאת, גם כן פרקים ארוכים מנהלגית. לא, לא נתווכח על הדקה, בוא נדבר על היום שאחרי. יהיה מאוד עצוב, יהיה מאוד קשה. הרבה מאוד אנשים שיהיה להם קשה להתעורר ליום שאחרי. זה נכון. אבל בעיקר HBO, מדובר פה בבלוקבאסטר הכי גדול בתולדותיה, עם יריבים קשים כמו נטפליקס שרק מחכים ככה שזה ייגמר. מה הלאה? פריקוולים? סיקוולים? מה יש? אז אתה יכול לסמוך על האנשים הטובים של HBO, כפי שאמרת, שהם לא ייתנו לתרנגולת שמטילה ביצי זהב ללכת כל כך מהר, והתחילו לעבוד על ספינופים כבר באמצע הדרך, אז עדיין אין את כל הפרטים, ואני מניחה שעם התקדמות העונה האחרונה יתחילו לטפטף אותם, אבל רוצים לייצר איזושהי מערכת מקבילה או עלילה משנית למשחקי הכס, שתוביל בעצם לעוד מהדבר הטוב הזה. שזה כבר טוב. וקונספטואלית, אנחנו מדברים על עידן טלוויזיוני שבו כל אחד מוריד לו את הסדרה שלו ורואה אותה בזמנו, ככה שבעתיד יהיה קשה לשמור סודות, נכון? הרי חלק גדול מכל הדרמה הזאת שאנחנו לא יודעים מה הולך לקרות, ואף אחד לא עושה לנו ספוילרים כי הוא לא יכול, נכון? כולם רואים באותה שנייה את העניין הזה. שמירה על חוקי הספוילרים היא ביותר מהכל קוד חברתי, ואנשים שעובדים ביחד בחללים נגיד משותפים לא מדברים על זה. הם לא מדברים גם ככה, זה לא נורא. גם על זה הם לא מדברים. יש באמת אתיקה מסוימת של לא להרוס לחברים שלך, אבל אני חושבת שכן, זה נורא נורא קשה בתקופה כזאת,
סדרה כמו משחקי הכס, שכולם נורא נורא מצפים לה, וכל פרק גומעים אותו באמת בשקיקה, זה נורא קשה לחכות עד לסוף העונה, ואז לעשות בינג' ולראות את כל הפרקים ביחד. זאת בהכרח עונה שמצריכה את הצופים שלה, כמה שיותר לראות אם צא את הפרק, בדיוק. בערך כמו לעשות בינג' למשחקי המונדיאל בסוף הזה, נכון? נכון. לא הגיוני. אני חושבת שזאת גם הגדולה, אבל, של HBO, של מי שידע לשים על זה את האצבע, כי אנחנו נמצאים בעידן, כמו שאמרת, שזה כבר לא קורה. אין כמעט אירועים טלוויזיונים שמכריחים אותנו, למעט אירועי ספורט, כפי שנתת את דוגמת המונדיאל. אין הרבה אירועים טלוויזיונים שמאלצים אותנו להתכנס ליום מסוים, לשעה ספציפית, ו-HBO, או משחקי הכס, הצליחה לעשות את זה. האם הם הצליחו לשחזר את ההצלחה הזו? ימים יגידו. האמת שאישית, אני מעדיף את הדרקונים החביבים האלה שאפשר לטף אותם ולשים את האצבע בפה והם ככה. תודה רבה. בביקור הבא בגן החיות. תודה. חוזרים לשוק התקווה, בשכונת התקווה, והאיש שכולם שמחים לקראתו שם הוא בנימין נתניהו. אנחנו מצליחים לראות אותו בין לבין. כן, הנה ביבי. כן, אז השוק באמת היה יותר זירה פוליטית של בחירות עברו, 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 ואם הטענה היא שהדברים היום נחתכים אך ורק במובייל ובוויראלי ובטוויטר, אז הנה מגיע אירוע כזה, אז זה כאב ראש גדול להבטחה, שמרו על סודיות עד לפני רבע שעה, ורק אז הוכרז הביקור הזה. מה יצא ממנו נראה בהמשך. טוב, נסתפק בדברים האלה, אולי אחר כך הצצה נוספת. אנחנו כעת לאוסף הגרביים המרשים של ראש ממשלת קנדה, ג'סטין טרודו. הוא התרחב אתמול בגלל הנשיא רובי ריבלין, שהעניק לראש ממשלת קנדה שני זוגות של גרבי בוטיק מישראל. הנה. You have mentioned my wife, and my wife insists upon giving you a very special gift. הוא מי שאחראית על הגרביים האלה, על עיצובם, היא המעצבת הישראלית מעיין גוטפלד. שלום לך. שלום. ראשית, איך מכנים בעברית מי שמעצבת גרביים? גרבאית? מגריבה? לא נראה לי. נראה לי מעצבת טקסטיל. מעצבת טקסטיל, אוקיי. אבל איך הגעת עד לידיו או לרגליו של ראש ממשלת קנדה ג'סטין טרודו? מאוד אינטימי, הגרביים שלו. שבוע שעבר התקשרה אליי ענת ריבלין, שלא קישרתי את השם שלה למשהו מיוחד. הבת של. הבת של, כן. וקנתה ממני גרביים בשבילה ובשביל אימא שלה. ושלחתי אותם בדואר. וביום חמישי בערב קיבלתי טלפון מהדוברות של לשכת הנשיא, שביקשו לקנות זוג גרביים לביקור של הנשיא בקנדה. את היית מודעת... כאילו, נחמה בעצם ביקשה דרך לשכת הנשיא. את היית מודעת לתחביב הזה, פטיש, שאפשר לומר שג'סטין טרודו עם גרביים? האמת שלא. עשיתי ישר גוגל, כי היא אמרה לי שיש לו איזה עניין עם זה, ופתאום ראיתי שהגוגל מוצף בתמונות שלו עם גרביים, והאמת שזה היה נראה לי מגניב ממש, שמישהו לוקח, עושה איזה משהו קטן ככה... מדהים. מגניב, כן. שניכם אוחזים באותו תחביב, נכון? הוא מהצד של לגמרי, לגמרי. צרכן, את מהצד של המעצבת. איך מגיעים לעיצוב גרביים דווקא? לגמרי, לגמרי. איך הגעת לזה? האמת שאני עושה כל מיני דברים, לא רק גרביים. ואני למדתי את פס בשנקר, וחיפשתי על מה להדפיס, שהוא מעניין ואחר. ופשוט, אני לא יודעת אפילו איך זה קרה, פשוט החלטתי שזה יהיה נחמד להדפיס על גרביים, והחלטתי להדפיס על גרביים. זה כאילו החלק שפחות רואים אצל האדם, נכון? לפחות כשגברים הולכים ברחוב, את פחות רואה את הגרביים שלהם. האמת שכשהולכים לא, אבל כשיושבים, בעיקר גברים, כן, זה כאילו מין הפזז הקטן כזה, גם מישהו שלובש חליפה או משהו... יותר מונוכרומטי, אז פתאום צץ איזה צבע נחמד, שמח. זה כזה משהו קטן שמח שאפשר ללבוש, וגם אין כאן עניין של דימוי גוף או כל מיני דברים כאלה. זה מתאים לכל אחד, זה כיף לקבל. כלומר, זו ההזדמנות שלנו הגברים להתפרע, נכון?
אין לנו הרבה דרכים אחרות. לגמרי, לגמרי. כאילו, האמת שג'סטין טרודו הוא דוגמה מעולה. הסתכלתי על תמונות שלו, הוא לובש, הוא בפגישות הכי חשובות, באמת גרביים הכי, של מלחמת הכוכבים וכל מיני דברים מצחיקים כאלה, וזה ממש נחמד. זה מראה שהוא בן אדם כזה קליל, עם קצת הומור. זה נראה לי סימן טוב לאנשים. אולי הוא בעצם זועק לעזרה, אולי הוא אומר, היי, אני לא רוצה להיות בחליפות המשעממות האלה עם אנשים המשעממים, אלא אני רוצה החוצה, לחופש, לא? יש מצב? לגמרי, זה גם לפחות, לפי דעתי, כאילו, זה פשוט מראה שהוא בן אדם אמיתי. אז מה עם הגרביים ששלחת לג'סטין טרודו? מה תוכלי לספר עליהם, על העיצוב שלהם? הגרביים שאני שלחתי זה גרביים שהאמת שעשיתי מתנה לאבא שלי. אני גדלתי בירושלים, ולקחתי איזו תמונה של השכונה שגדלתי בה, וקצת שיחקתי עם, עם הבתים שם, ויצרתי איזה מין פאטרן כזה. ועשיתי הרים ובתים, כאילו כמו הרי ירושלים. וכשפנו אליי ממשקת הנשיא, ואני יודעת שרובי ריבלין הוא ירושלמי גאה, כמוני, אז הצעתי להם את זה, וזה התאים להם בול. לא ביקשו דווקא את הר הבית והמסגנים, את יודעת. אוי, זה ממש לא, ממש ממש לא. זה לא הקטע, אוקיי. גם הכיוון הזה לגמרי, זה הכי כאילו, זה הכי משהו של רגש וילדות. אם הייתי גדלה באשקלון, אז כנראה זה היה הים, לא יודעת, זה משהו ממש רגשי. לסיום, מה הטיפ שלך? אני כל פעם מסתכל על הגרביים הבודדים של הילדים שלי, בלי בני הזוג שהלכו לאיבוד, ואני לא יודע מה לעשות, לזרוק, לא לזרוק, לחכות, לקוות. מה הטיפ שלך? יש שתי אופציות, נראה לי. אוקיי, לזרוק או לא לזרוק? אפשר לזרוק, ואז... אבל יש חשש שדווקא אז פתאום בני הזוג יופיעו. נכון, אפשר ללכת אחד כזה ואחד כזה, זה נראה לי דווקא... נראה לי אחלה. ג'סטין בטוח יכול. תודה רבה לך, מעיין. תודה לך. מעצבת הגרביים שניתנו לג'סטין טרודו. תודה. אנחנו סיימנו ערב-ערב. מחכה לכם בכל זמן שתרצו בערוץ כאן חדשות ביוטיוב, באתר, ביישומון. אפשר לפנות לקו האדום שלנו במספר הזה. בשש החדשות עם מיכל רשף. אחר כך מועברתי, אבל כעת לתשדירי התעמולה. להתראות.